העולם שסביבנו מאותר בשלל צבעים. מרבדי דשא, עצים ופרחים שונים, בעלי חיים, עופות ודגים ססגוניים, וקשת מרהיבה הנפרסת לעתים בעת ירידת הגשמים. האם ייתכן שבצבעים טמון מנגנון בריאות לגוף ולנפש, או שמא מדובר רק במערכת מרנינת לב? הרב זמיר כהן בהרצאתו המרתקת, סוד הצבעים בתורת הקבלה, חושף את הקשר שבין מערכת הצבעים למבנה הספירות העליונות, ומלמד את השפעת כל צבע על בריאות גוף ונפש האדם. שלום וערב טוב. הנושא שלנו הערב, סוד הצבעים על פי תורת הקבלה, והשפעתם על בריאות גוף ונפש האדם. כידוע, אנחנו חיים בעולם שבו אנחנו נחשפים לצבעים שונים, שבדרך כלל נראים כבאים לגוון, להעשיר, לראות את העולם בצבעים הרבה יותר נחמדים, הרבה יותר נעימים, ולא רק בצבע אחיד. כך זה נראה בפשטות, בשטחיות. אבל בתורת הקבלה, כידוע, לכל דבר שאנחנו רואים בעולם, ישנו שורש רוחני. אין מקריות בעולם. אפילו מאורעות שקוראים לאדם בחיי היום-יום, אמרו חכמי הסוד שמקרה אותיות רק מ-ה, רק מהשם. אז אם המקרים שבחיי היום-יום הם רק מהשם, מלבד הבחירה של האדם, שזה כתוב שהכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, אבל אם המקרים שמתרחשים הם באים בהשגחה פרטית, קל וחומר שמערכת הטבע, עולם הבריאה, הוא מורכב ועמוק, ויש סיבה והסבר רוחניים לכל פרט שאנחנו רואים בעולם, ואנחנו נתמקד הערב בעולם הצבעים על פי תורת הקבלה. ישנו ספר קבלה של רבי משה קורדוברו, הרמ"ק, שחי לפני כ-500 שנה, בזמנו של הארי מצפת, ושם בספרו, ספר קבלה מאוד עמוק שמקיף הרבה תחומים, יש לו שער אחד שנקרא שער הגוונים. ההרצאה שלנו הערב מתמקדת בדבריו, על פי המבנה של 10 הספירות העליונות, שנפתח קודם כל בהבנת הצבעים ברובד היותר פשוט, נעבור להסבר של תורת הקבלה, מה מסתתר מאחורי כל צבע, ואחר כך להשלכה הבריאותית על הגוף ועל הנפש של האדם. מהו בעצם צבע? כל הראייה שאנחנו רואים ומזהים חפצים שונים, עצמים שונים, כידוע מדובר בסך הכל בהחזר אור. כאשר קרני האור פוגעים בעצם מסוים, חוזרים חזרה, העין קולטת, מעבירה את המידע למוח, וכך אנחנו רואים תמונות. הצבעים לעומת זאת נראים כתוצאה מהבליעה וההחזרה של כל עצם את קרני האור שמגיעים אליו. כלומר כך, כל עצם מורכב מחומר מסוים, נמצא במצב מסוים. ישנם עצמים שבולעים את כל קרני האור, ישנם עצמים שמחזירים את כל קרני האור, וישנם כאלה שחלק מקרני האור הם בולעים וחלק הם מחזירים. עצם שבולע את כל קרני האור נראה לעינינו בצבע שחור. כל צבע שחור שאנחנו רואים, מדוע הוא נראה שחור? כי קרני האור שפגעו בו נבלעו בתוכו, הוא לא מחזיר שום דבר. אז לנו הוא נראה בצבע שחור. הלבן מחזיר את כל קרני האור, את כל מה שהוא מקבל הוא נותן חזרה, הוא נראה בצבע לבן. ישנם אחרים שבולעים חלק מקרני האור וחלק הם מחזירים. אז אותה קרינה שנבלעת נשארת שם, מה שהם מחזירים, את זה אנחנו רואים במראה של צבע ירוק, כחול, אדום, צהוב, וכן על זה הדרך. כבר מרגישים בהגדרות האלה שהשחור הוא קצת בעייתי, כי בעצם מה זה שחור? הוא לוקח הכל בלי לתת כלום. הלבן לעומת זאת הוא נפלא מאוד, את כל מה שהוא מקבל הוא נותן, הוא לא משאיר כלום לעצמו. ויש כאלה באמצע, קצת לוקחים, קצת מחזירים, שאלה הצבעים השונים. לפנינו כאן במצגת גלגל הצבעים, כאשר מקובל לחלק את הצבעים לשלושת צבעי היסוד, כחול, צהוב ואדום. ישנם כאלה שבמקום צהוב אומרים ירוק, אבל עולם הצבעים מורכב משלושת צבעי יסוד, צבעי משנה, והצבעים האחרים שנוצרים כתוצאה מצירופם של הצבעים השונים. נראה את הדברים קצת יותר בפירוט. צבעי היסוד, אנחנו רואים אותם כאן במרכז, אדום, כחול וצהוב. חיבור ומיזוג של אדום וצהוב יוצרים את הכתום. צהוב וכחול
המיזוג שלהם יוצר את הירוק, ואילו הכחול והאדום יחד יוצרים את הסגול. ומעבר לזה ישנו כל הגלגל שמסביב, כאשר ניתן לפצל עוד ועוד צבעים עד אין קץ. בתורת הקבלה, גוף האדם מחולק לשלושה קווים, קו ימין, קו שמאל וקו האמצע. מה שמוגדר בשם קו ספירות החסד, שזהו ימין, קו ספירות הגבורה, שזהו שמאל, וקו המיזוג שבאמצע, שזוהי בעצם ספירת תפארת שממזגת בין שניהם. כך גם בצבעים, כשמתבוננים בצבעי היסוד, כבר מרגישים שיש כאן שני צבעים קיצוניים, האדום שהוא חזק בעל עוצמה, הכחול שהוא יותר רגוע וגם יותר מרגיע, והצהוב שנמצא שם באמצע. האדום הוא צבע חם, מרגישים עליו את החום שבו, הכחול צבע קר שמצנן ומרגיע, ואילו הצהוב הוא הצבע המאוזן שנמצא באמצע. לפנינו כאן תרשים של 10 הספירות, וכאן נצטרך מעט להרחיב יותר. מה פשר התרשים שלפנינו? כי יש לכך השלכות רבות לדברים שנראה בהמשך, עד ההשלכה הבריאותית של הצבעים על גוף ונפש האדם. בתורת הקבלה ידוע שגוף האדם לא במקרה עשוי מראש שנמצא בפני עצמו, לאחר מכן חזה וזרועות, רגליים ושאר האיברים שיש לנו בגוף. 10 הספירות הם בעצם 10 צינורות שפע רוחניים שיורדים ובאים לעולם. כלומר, כל דרכי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בעולם, הוא פועל על פי 10 הספירות האלה. ספר הקבלה המפורסם, ספר יצירה, מדגיש את המשמעות ואת המורכבות של 10 הספירות וההשלכה שלהן לגבי כל מה שקורה בעולם. כל פרט בבריאה, מהיקום הגדול ועד האדם הקטן, כל פרט מורכב מ-10 ספירות. כל ספירה מורכבת גם היא מ-10 ספירות, וכל ספירה מה-10 גם היא מ-10, עד אין קץ. כלומר, החלקיק הכי קטן שיש לנו בגוף מכיל בעצם את כל הגוף. כי הגוף עצמו מורכב על פי 10 ספירות, אבל כל ספירה מה-10 גם היא מורכבת מ-10, וכך עד אין קץ, דבר שגם מסביר את מה שגילו בדור האחרון, את ה-DNA, שבעצם מתברר שכל פרטי הגוף נמצאים בחלקיק הכי קטן של הגוף. כל תא מכיל את כל הפרטים. זה חייב להיות כך. בתורת הקבלה זה היה ידוע מאז ומעולם, רק לא חשפו את הדברים בעולם המדע, שהחלקיק הקטן חייב להכיל את הכל, כמו שכל ספירה מכילה את כל 10 ספירות. גם כל איבר מכיל בתוכו את כל האיברים כולם בזעיר אנפין. למשל, ידוע שיש שיטת ריפוי על פי האוזן. המבנה של האוזן דומה מאוד לעובר הפוך. כשמסתכלים על האוזן מהצד, הוא נראה כמו עובר הפוך. ויש שיטה של טיפול באוזן ומרפאים את כל האיברים של הגוף. ישנה שיטה אחרת, מתבוננים בעיניים ורואים את כל הגוף בעין, ניתן לרפא את כל הגוף על פי העין. שיטה אחרת, על פי כף הרגל, לחיצות, רפלקסולוגיה וכן הלאה. ישנם מומחים, אין הרבה כאלה, אבל ישנם מומחים שעל פי הציפורן, מכירים, יכולים לזהות את המחלות של הגוף ולרפא. והאמת היא שאין איבר בגוף שלא כל הגוף נמצא בו. כל איבר מכיל בעצם את הכל, כי הכל מורכב שוב על פי המבנה של 10 ספירות שהזכרנו קודם. מהו בעצם המבנה של 10 הספירות? לפנינו כאן בתרשים למעלה ספירת כתר, מתחתיה מימין ספירת חוכמה ומשמאל ספירת בינה. ספירת כתר כשמה כן היא. כמו כתר שנמצא על הגוף, כלומר, ספירת כתר לא נמצאת אצלנו בגוף, היא נמצאת מעל הגוף, כמו כתר שנמצא מלמעלה, היא בעצם הצינור שמחבר בין האדם לבין בוראו, כמין צינור חיצוני שמתחבר לאדם ומשם הוא מתחבר לבורא. בהמשך נראה את הקשר לתפילין בעניין הזה, שאדם מניח בדיוק על הראש כמו כתר ויש את הבליטה הזו שם למעלה, ומדוע התפילין צריכות להיות דווקא שחורות, אבל נלך לפי סדר. ספירת כתר כשמה כן היא מעל הראש. הראש עצמו מכיל בתוכו אונה ימנית של המוח ואונה שמאלית של המוח וגזע המוח שנמצא בין שניהם, כמו סגול. האונה הימנית זוהי ספירת חוכמה. האונה השמאלית זוהי ספירת בינה וגזע המוח שנמצא שם בין שניהם הוא ספירת דעת. כפי שאנחנו רואים כאן את ספירת דעת שנמצאת בין שניהם. כתר מעל הראש. אלה בעצם נקראים שלושת הספירות העליונות. מבין 10 הספירות יש לנו גר וזת. בלשון המקובלים, כשלומדים בשיעורים, מדברים בקודים. גר וזת. גר ג' ראשונות
זת, זין תחתונות. כלומר, יש את שלושת הספירות העליונות שהן שייכות לראש, ויש את השבע התחתונות שהן שייכות יותר לגוף, מייצגות את הגוף. בסוגריים אציין, נושא שהוא לא נוגע לנושא שלנו, אבל חשוב לדעת, כשמונים את ספירת כתר כאחת מעשר הספירות, מתעלמים מספירת דעת. כשמונים את ספירת דעת, מתעלמים מכתר. הגאון מווילנה מסביר מה המשמעות של הדברים, אבל כשנספור את הספירות שיש לפנינו כאן, יש 11 ספירות. ולאמיתו של דבר, יש בסך הכל 10 ספירות, דבר שמודגש בספר יצירה, מכיוון שכשמונים את כתר לא מונים את דעת, כשמונים את דעת לא מונים את כתר. יש הסבר מדוע, אבל זה במאמר מוסגר. נמשיך הלאה. ספירת חסד היא זרוע ימין. ספירת גבורה היא זרוע שמאל. והתפארת שנמצאת כאן באמצע, זה החזה שבעצם מחבר בין שניהם. חז"ל אמרו בתלמוד שבחינוך ילדים לעולם תהא שמאל דוחה וימין מקרבת. שמאל היא היד החלשה. ימין זוהי היד החזקה. ימין זוהי חסד. צריך לתת הרבה חסד, הרבה נתינה. כלומר, ילד צריך מצד אחד נתינה של הרבה חום, הרבה אהבה, הרבה חסד, ללא גבולות. תן לו, תעניק לו. מצד שני, הוא צריך את הגבולות. אם תיתן לו רק חסד, ואף פעם לא תעצור אותו, הוא יעשה הרבה שטויות. כל חינוכו בעתיד ייהרס. צריך גם את הגבורה. אבל שמאל שהיא היד החלשה, שמאל דוחה. הימין היא המקרבת, היא זו שבעוצמה. תפארת כאמור זוהי הספירה האמצעית, החזה שמחבר וממזג בין שניהם. כשהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, בזמנים שאנחנו רואים בעולם מלחמות, רואים צרות, סבל, מחלות, צונמי, רעידות אדמה, איזו ספירה פועלת באותה שעה בעולם או באותו מקום, או אפילו באדם הפרטי שיש לו כעת רצף של צרות, צרה אחר צרה, ספירת גבורה כעת פועלת עליו. לעומת זאת, כאשר רואים שיורד גשם ויש ברכה ויש פרנסה טובה ושלום, ביטחון, שלווה, ספירת חסד היא זו שפועלת. יש מצב של מיזוג, חסדים וגבורות, שהאלוקים ממזג את שניהם וכך נותן, ובדרך כלל זה כך. גם כשיש גבורה, תמיד יש חסד שמעורב בפנים, כדי שהצרות לא יהיו מופרזות יותר מדי. למטה מספירת חסד אנחנו רואים את ספירת נצח, ולמטה מגבורה ספירת הוד. אלה בעצם שתי הרגליים. רגל ימין, נצח, רגל שמאל, הוד, מקום הברית, זוהי ספירת יסוד, ואתרת היסוד, האתרה שנמצאת בראש הברית כמו כתר, זוהי ספירת מלכות. ספירת מלכות בתורת הקבלה, זוהי הספירה שמוציאה מהכוח אל הפועל, כמו שבילודה, משם יש את השפע ואת הנתינה מהאתרה של היסוד, של מקום הברית, כך גם בבריאה כולה, ספירת מלכות היא זו שמעבירה הלאה, היא זו שיוצרת את מה שאחרי. גם במבנה העולמות העליונים, הרי על פי תורת הקבלה ידוע שהאלוקים ברא את העולם, הוא ברא את העולם מאור, כמו שכתוב בפרשת הבריאה, ויאמר אלוהים, יהי אור ויהי אור, זוהי תחילת הבריאה. האור הזה הלך והשתלשל, מה שהמקובלים קוראים השתלשלות העולמות, יקום רוחני מקביל לשלנו שנקרא עולם אק, שהוא מאוד רוחני, ממנו פחות רוחני, נקרא בשם עולם האצילות, כמו גלדים של בצל, אחר כך עולם הבריאה, יצירה, בסוף עולם העשייה. אנחנו, כל היקום החומרי, נמצאים בתחתית של עולם העשייה. אבל בסך הכל סביבנו יש יקומים רוחניים שכולם מקבילים זה לזה. הזוהר אומר שהאדם סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. אתה רואה את האדם מתהלך כאן, אבל שורש נשמתו מהיקומים הרוחניים, בפרט יהודי שיש לו רבדים אחרים, גם גוי יכול לקבל את אותם רבדים על ידי גיור כהלכה אם הוא רוצה. אבל יהודי נולד עם זה, מגיע למקומות הגבוהים, כל מעשה שהוא עושה כאן, פועל בעולם האצילות, בריאה, יצירה, עשייה, משפיע לטובה או לרעה, ושוב השפע יורד לעולם הזה בהתאם למעשים של האדם. זה אחד היסודות הגדולים בתורת הקבלה, שרבי חיים מוולוז'ין בספר נפש החיים, מרחיב מאוד עד כמה גדולה עוצמתו של האדם, שכל אחד צריך לדעת להעריך את עצמו שהוא פועל כאן, מפעיל עולמות עליונים, וזה אחר כך משפיע גם על היקום שלנו. ארבע עולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, והעולם הרוחני שנמצא מעליהם, עולם אק, הם מקבילים לארבע אותיות שם הוויה. יש לנו בשם השם, י', אחר כך ה', ו' וה'. י', אצילות, ה', בריאה, ו', יצירה, וה' האחרונה זה עולם העשייה. עולם אק זהו קוצו של י', הבליטה הקטנה שיש שם למעלה זה הקוצו של י', באות י' יש למעלה, זה בעצם הצינור שמחבר, הכל מקביל לספירות האלה. ספירת כתר מקבילה לקוצו של יוד. היא שייכת לזה. חוכמה שייכת ליוד עצמה. בינה זה בעצם ההי. אחר כך יצירה זה וו,
ומלכות. זה ההי. טוב, אני מניח שהדברים שהזכרתי עכשיו, מי שהיה רגיל לזה לפני, יתחבר יותר, מי שלא, אז טוב לשמוע להתחלה, אבל בעיקר אנחנו רוצים את הדברים שנמשיך הלאה. לפנינו כאן הקדמה מאוד חשובה מספרו של הרמ"ק, רבי משה קורדוברו, לפני שניכנס לעולם הצבעים עצמם על פי הקבלה. הוא כותב כך, פעמים רבות ימצא מעיין בספרי המקובלים ובזוהר ייחוס גוונים ידועים אל כל ספירה וספירה. כלומר, אתה תמצא בספרי קבלה שלכל ספירה מייחסים צבע מסוים. מה הכוונה? ראוי למעיין להיזהר, ואל יעלה על ליבו ומחשבתו שיהיו דברים כפשוטן חס ושלום. כלומר, אל תחשוב שלספירה יש איזו מציאות גשמית של ספירה ויש לה צבע מסוים. לפי שהגוון הוא דבר הנגשם, צבע זה דבר גשמי. והוא אחד מתוארי הגשם ומקרב, זה שייך בכלל לכל עולם הגשמיות והמקריות של עולם הגשמיות. ומה שאינו גשם, דבר שאינו גשמי, שאינו חומרי, אין ראוי שיתואר במקרה הגשם חס ושלום. לא שייך לייחס לו עניינים של צבעים, שזה עניין גשמי, כמו שראינו קודם, שהקרני אור פוגעים בחומר, חוזרים לעין ואתה קולט את הצבע. אז בדברים רוחניים ודאי שלא שייך לומר שיש להם צבע ממש. והחושב שהגוונים ההם בספירות כפשוטי המאמרים, הוא מחריב העולם ונמצא מגשים חס ושלום. לכן ראוי למעיין להיזהר בעניין זה. זו הקדמה מאוד חשובה לפני שהוא נכנס לנושא של הצבעים בספירות. הוא גם מדבר אחר כך על השלכת הבריאות. אדם שמסתכל על צבע מסוים, מה הבריאות שהוא מקבל כתוצאה מכך. יש היום מחקרים שעוסקים בעניין הזה, אבל הם לא יודעים שהכל בנוי על השורשים של הספירות, שהם התוכנה של כל הבריאה כולה. נמשיך את דבריו. והנרצה בגוונים, מה שנכון לגבי הצבעים, הוא משל אל הפעולות הנמשכות מהשורשים העליונים. זה בגדר משל, שפה אנחנו רואים אותו בצורה של צבע מתגשם. אבל זה שייך למשל עניין רוחני. המשל בזה, הוא מסביר לנו במה זה בא לידי ביטוי, הגבורה נוצח במלחמה, ראוי שיתייחס אליו האדום. כשאתה מדבר על מלחמות וניצחונות, זה שייך לאדום. להיות שדרכו לשפוך דמים אדומים. וגם כן האדום, הוראת האכזריות, חמה ושטף אף, ועניין זה מבואר. כלומר, זה ברור. לכן, מקום הדין החזק, שזה שייך לספירת גבורה, נייחסהו באתמימות. אז הנה למדנו, מה הצבע של ספירת גבורה? אדום. ועוד, שאין ספק שהדברים האדומים נמשכים מכוח השורש ההוא, כאשר בארנו בשער מהות והנהגה. וכן הלבן, הוא כעת עובר לקיצוניות השנייה של האדום, מורה על הרחמים והשלום, זוהי ספירת חסד. ומדרך הלבנים להיותם בעלי רחמים, כמו הזקנים ובעלי הסבה, אשר אין מדרכם לצבות צבא. כשאדם צעיר יוצא להילחם, כאשר מלבין שערו, זה אומר שהוא כעת עבר כבר להנהגת החסד של העולם. ולכן, כאשר נרצה לייחס השלום והחסד והרחמים, מה ששייך לספירת חסד, נייחסהו בלבנינות, כלומר, המשל שלו הוא צבע לבן, זה שמייצג אותו. ואין ספק שהדברים הלבנים הם נמשכים מכוח השורש ההוא, כאשר בארנו בשער הנזכר. ואין ספק שיש לגוונים מבוא אל פעולות הספירות והמשכת שפעם, כלומר לצבעים יש השלכה שהם מורידים לאדם את השפע של אותה ספירה שהם מכוונים אליה. כי בעצם כאן אתה רואה את ההתגשמות של השורש הרוחני. ולסיבה זו, כאשר יצטרך הממשיך, כלומר, האדם שרוצה למשוך על עצמו, להמשיך שפע רחמים מהחסד, יצייר נגדו שם הספירה וכיוצא בזה, כמו שנבאר בשער הכוונה. כלומר, כשהאדם רוצה להוריד על עצמו שפע של חסדים, הוא יכול במחשבה להתחבר לצבע מסוים, לשם מסוים. למשל, בשער רוח הקודש כותב מהרחו, רבי חיים ויטל, שכל אדם יכול לעצום את עיניו ולחשוב במחשבה את שם הוויה, שם יוד, אחר כך ה' ו' ו-ה'. הוא אומר, אתה תגלה שאתה לא יכול לקבוע לעצמך באיזה צבע לראות את שם הוויה. כל אחד רואה בצבע אחר. ושם יש לו טבלה כזו שהוא מסביר. מי שרואה בצבע זהב את שם הוויה, יש לו תכונות כאלה. מבחינת הרמה הרוחנית שלו. מי שרואה אדום, זה אומר שהוא שייך לשם. יש מצב אפילו שזה בלתי נשלט. האדם מנסה לדמות שם הוויה בצבע מסוים, עוצם את עיניו, והוא רואה צבעים שונים. כי כל זה, זה כותב מהרחו, לא הרמה כשהזכרתי עכשיו. רבי חיים ויטל, שלושה רוח הקודש, שם הוא מרחיב בדברים. וכן כאשר ירצה לפעול פעולה ויצטרך אל המשכת הדין, אז יתלבש האדם ההוא בבגדים אדומים ויצייר ההוויה באודם, כלומר שאדם ינסה באותה שעה להתחבר לצבע האדום, כמובן שהיום לא עושים דברים כאלה, אבל לפחות רואים את הכיוון, וכן לכל הפעולות והממשיכות, וכאשר יצטרך חסד ורחמים יתעטף לבנים. עכשיו נוכל להבין מה פשר העניין הזה שכתוב ביום הכיפורים,
שכדאי מאוד ללבוש בגדי לבן. מה זה משנה מה אני לובש? התשובה היא, כאשר האדם לובש לבן, הוא מושך על עצמו שפע של חסדים. ובפרט ביום הכיפורים, שזה יום שעליו נאמר, כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם מכל חטאתכם, לפני השם תטהרו, אז יש משמעות גם ללבוש. כשבית המקדש היה קיים, היו לוקחים חוט אדום, קושרים אותו, וכאשר היה סעיר המשתלח מושלח שם בהרים, היו רואים שהאדום הופך ללבן, בדרך ניסית. אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו. לא מדובר בסתם צבעים שמתהפכים, אלא זה מראה שוב, כשהשורש הרוחני למעלה הפך מאדום ללבן, כשהתכפרו אבונותיהם של ישראל, ההשלכה בעולם הזה היו רואים בבית המקדש את האדום שהופך ללבן. ממשיך הרמק ואומר, ולנו בזה ראיות ברורות מהכהנים, שהמשכתם מצד החסד, הרי כל עבודת הכהנים בבית המקדש הייתה להוריד חסד לעולם, ובגדיהם, בגדי לבן, להורות על השלום. וזה עניין כהן גדול ביום הכיפורים, שהיה מעביר זהבים ולובש לבנים, מפני שעבודת היום בבגדי לבן. כל מי שקורא את המוסף של יום הכיפורים, יש שם את סדר העבודה של הכהן ביום הכיפורים בבית המקדש. כשבית המקדש היה קיים, לא היו קוראים את זה במוסף, כי היו רואים את העבודה. היום שבית המקדש לא קיים, אז אנחנו לפחות קוראים במוסף את כל סדר העבודה של הכהן ביום הכיפורים. מי ששם לב, יש שם כמה פעמים שהכהן עושה את העבודה בבית המקדש, אבל כשצריך להיכנס לקודש הקודשים, היה יורד וטובל, מעביר זהבים ולובש בגדי לבן. למה? כי לקודש הקודשים הוא לא היה נכנס עם בגדי זהב. והעד הנאמן בזה, אבני החושן, הוא אומר, אתה רוצה עוד הוכחה חזקה לעניין הזה, שיש משמעות לצבעים? אבני החושן, שהן י"ב אבנים, מתייחסים לפי המשכת י"ב שבטי ישראל ממקום גבוה. יעקב אבינו ילד 12 ילדים, 12 שבטים. לכל שבט יש את המסלול שלו, המקובלים אומרים שיש 12 שערים בעולמות העליונים. לכל שבט יש את השער שלו, ללוי יש את צורת העבודה שלו, יששכר, יש לו את... כל שבט, חז"ל לומדים על כך. אבני החושן היו אבנים יקרות שהתורה מפרטת בטור הראשון. אודם פתדה וברקת, אחר כך נופך ספיר ויהלום, לשם שבו ואחלמה. היו ארבעה טורים של אבנים. כל אבן ייצג בעצם את אחד השבטים בעם ישראל, והיה חקוק, היו לוקחים את עולת השמיר, שהיה בה כמין קרינה כזו, בספר המהפך הבאתי את הפרטים, והיו חוקקים באבני החושן את השמות של 12 השבטים. וכאשר הכהן גדול היה נוסע ליבו את האבנים האלה, כל אבן עם צבע אחר, הספיר למשל, תכף נראה שזה שייך לספירת חוכמה, זה קשור גם לאותו שבט, היה מוריד שפע גדול לעצמו. זה מה שאומר כאן הרמק, שכל זה מתייחס לפי המשכת י"ב שבטי ישראל ממקום גבוה. זה טעם הלבנת לשון של זהורית ביום הכיפורים, מה שהזכרנו קודם. כי בהתבטל הדין בשורש העליון, התבטלו הענפים התחתונים. וכמו שהמקור אשר בו עיקר התעלות האודם היה משתנה מדין לרחמים, כן הענף התחתון היה משתנה מאודם ללובן. הוא מרחיב שם עוד הרבה גם במה שנוגע למלאכים, גבריאל שהוא שר שאחראי על הגבורות, על המלחמות, על האש בעולם, צבעו אדום, כמו שכתוב בדניאל, שהוא רואה אותו כמו כצבע נחושת. מיכאל, הצבע שלו לבן, מלאך אחר, צבעו אחר. הכל בנוי על פי אותם יסודות. כעת נעבור לצבעי הספירות. הוא שם מעריך, אבל כאן השתדלתי לתמצת את הדברים. לפנינו כאן 10 הספירות על פי הצבעים שיש להם השלכה בעולם הזה לחיי האדם. ספירת כתר היא ספירה לבנה לחלוטין, הצבע הלבן מייצג אותה, אבל לא סתם לבן, כי גם חסד זה לבן. הלבן של הכתר זהו כמו אור לבן, שבמילים אנושיים קשה לתאר על פי ההגדרות של המקובלים, כי מדובר כאן באור עליון, כמו כתר, הזכרנו שזה מחוץ לגוף, יש את הנשמה שהיא בתוך הגוף, אבל כאן מדובר בהארה עליונה שהיא נמצאת מעל ראשו של האדם, ספירת כתר. חוכמה זו האונה הימנית של המוח, צבעה, סגול וכחול. היא בעצם הספירה הראשונה מעשר הספירות ששייכות לתוך הגוף. כלומר, אצלנו במושגים האנושיים שלנו, סגול זה הצבע הכי גבוה. זוהי ספירת חוכמה. האונה הימנית, שמי ששם לב, היא שייכת לקו ספירות החסד. המקובלים קוראים לזה חכן בראשי תיבות. חוכמה, חסד, נצח. ויש בגה, שזה בינה גבורה הוד, שאלה הספירות של צד שמאל, ויש באמצע, שזה מתחיל מכתר ומסתיים במלכות, שזוהי עטרת היסוד. הצבע של ספירת בינה הוא ירוק. הרמ"א כותב שם בפרדס רימונים, הרי בינה, מי ששם לב קודם, הזכרנו שבינה שייכת כנגד עולם הבריאה,
כאן בעצם התחילו מושגי בריאת יש מאין. לפני כן, אק ואצילות, יקומים רוחניים שהם בלתי נתפסים בכלל. המקובלים אומרים שבהם אין לנו יכולת לדבר בכלל. אנחנו מדברים מהאצילות ומטה. ספירת בינה שייכת לעולם הבריאה. כאן התחילו המושגים של בריאת יש מאין, כלומר תחילת התהוות היקום במושגים שעוד אפשר לדבר עליהם, זה שייך לבינה. אומר הרמק, זו הסיבה שבעולם הטבע, כל הפירות, באיזה צבע הם מתחילים? בצבע ירוק. למה? כי הירוק הוא בעצם מייצג את תחילת ההתהוות. בהמשך נראה גם את ההשלכה לבריאות של האדם. לירוק יש יכולת להשפיע על בריאותו של האדם, להחזיר אותו שוב לנקודת המוצא. כמו שהוא נולד, נולד בריא, במהלך החיים יש לו כל מיני מחלות, קלקולים, דלקות, גידולים, כל מיני צרות. ההסתכלות בצבע הירוק גורמת לשינוי פנימי, מחזירה אותו שוב לנקודת ההתחלה. נראה את זה בהמשך כשנגיע לצבעים מהצד הבריאותי של הגוף. נתקדם הלאה. זרוע ימין זוהי חסד. ספירת חסד מתחילה בלבן ומסתיימת בכחול. לבן, באמצע כסף, ואחר כך כחול, בדרך כלל כחול בהיר, שזה בעצם התחלת. כמו שביד יש לנו, היד מחולקת לשלושה חלקים. יש את החלק הרחוק יותר מהחזה, יש את החלק האמצעי והחלק המחובר לחזה. כך גם בצבעים האלה, מה שהכי רחוק הוא בעצם הלבן, שהוא קיצוני לצד הזה. לעומת זאת, בשמאל, הכי קיצוני זה אדום. יש לנו אדום כנגד לבן, שני הצדדים הקיצוניים. לכן התורה אומרת, לא תבשל גדי בחלב אמו. אסור אפילו לבשל בשר בחלב. זה איסור שהוא קיים רק בבשר בחלב ולא בשאר האיסורים. נניח, נשיא ארצות הברית מגיע לבקר בישראל, והוא מבקש שיכינו לו לאכול בשר נמר. נניח, הוא רוצה לאכול עכשיו נמר. ויש איזה נמר שאפשר להכין עבורו, מת בגן החיות. האם מותר ליהודי לבשל נמר כדי להגיש אותו לגוי שיוכל? התשובה היא שמותר. לא, בלי חלב, אני לא מדבר על חלב, כן? האיסור היחיד שהתורה אומרת שאסור לבשל דבר מסוים שהוא אסור באכילה, זה בשר בחלב. אף על פי שכל אחד מצד עצמו הוא בריא, וכל אחד מצד עצמו הוא כשר. בשר בפני עצמו הוא כשר, חלב בפני עצמו הוא כשר. והתורה אומרת, אל תבשל אותם יחד. למה? כי כמו שראינו, האדום והלבן הם שני קיצוניים, חסד וגבורה. כשאתה מבשל כאן, בשורש הרוחני שלהם, יצרת כמין קצר בין שניהם, כי האדם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. קל וחומר שאסור לאכול את זה. אלה שלא לומדים את העומק, יראו לי פרסומים כאלה שיש ארגונים שלוחמים בתורה ובמצוות, אז הם מנסים לשכנע אנשים לא להקפיד על בשר בחלב, והם אומרים, כתוב בתורה לא תבשל, לא כתוב אל תאכל. והם לא יודעים את הרבדים היותר עמוקים. זה כמו שיבוא, נתאר לעצמנו, יבוא איזה מדען אמריקאי, יבוא למכללה של רפואה סינית בסין, מכללה של אלפי שנים, ששם מעבירים מדור לדור את הידע של רפואה סינית, עם כל הפרטים העמוקים, שזה דבר מדהים, כל החוכמה של מבחינה בריאותית, יש דברים שהרפואה הרגילה לא מצליחה, והרפואה הסינית כן מצליחה. יבוא איזה אדם מהתרבות המערבית, מארצות הברית, נניח שהוא דוקטור לפיזיקה, הוא ייכנס, יושב שם יום-יומיים, ואמר להם, יש לכם כמה טעויות, ויתחיל להסביר להם איך הרפואה הסינית צריכה לעבוד. הם יחייכו. אנחנו כאן אלפי שנים מעבירים, לומדים, חוקרים. אתה פתאום בא, בקושי טעמת משהו, כבר יש לך, אתה אומר שאנחנו לא מבינים את מה שקונפונציוס אמר. תשב, תלמד שנים, אחר כך תבין את העומק. מה שברור ברפואה הסינית, משום מה לא ברור ביהדות. כל דוקטור לפיזיקה באוניברסיטה או לגיאוגרפיה או לא יודע מה, הוא כבר יודע לחוות דעה בתורה. מסביר את התורה איך שהוא רוצה ונותן פרשנויות. והוא לא מבין, מדובר בחוכמת האלוקים שניתנה מדורי דורות. ויש בזה רבדים רבדים של עומק. לכן התורה אומרת, לא תבשל גדי בחלב אמו, כך על פי תורת הסוד. הזוהר הקדוש מרחיב עוד יותר. שהבשר מסמל כוחות מסוימים, והחלב מסמל כוחות הפוכים. ויש לזה כמה השלכות לתחומים אחרים, אבל נמשיך לעניין שלנו. רק אולי כאן כדאי לציין עוד דבר, שזו גם הסיבה שהיהדות, התורה אוסרת לאכול דם. גם כשאוכלים בשר כשר, התורה מצווה אותנו למלוח את הבשר, במלח גס, מלח עווה, כדי שהמלח ישאב את כל הדם שנמצא שם בתוך הבשר, או לצלות. כל מי שקונה בשר מוכשר עם הכשר של הרבנויות השונות, הבשר עבר הכשרה. לא כמו אצל אומות העולם, שהם יכולים להמית בעל חיים ומיד להכניס אותו לסיר. ביהדות זה לא כך, אסור לנו לבשל אותו מיד. או לצלות על ידי שכל הדם יצא ממנו, על ידי הצליעה, האש שואבת את הדם,
או למלוח כדי שהמלח, מלח גס, מלח עבה, בדור הקודם כל האימהות ידעו לעשות את זה, שואבים את הדם, ואז לאחר שמדיחים ורוחצים היטב, מותר לאכול. כבד למשל, שכולו דם, אי אפשר למלוח אותו, חייבים לצלות אותו. אחרי הצליה מותר גם לבשל, אבל ראשית חייבים לצלות אותו כדי לשאוב את כל דמו החוצה. למה היהדות כל כך מקפידה לא לאכול דם? שוב, דם שייך לגבורה בצורה קיצונית. גם יין שייך לגבורה. היין הוא אדום, אבל הוא לא קיצוני כמו הדם. הוא בא מעולם הצומח. מרגישים שיין הוא גם דבר קשה, אבל יש בו, אם לוקחים אותו במידה, הוא בריא וטוב, כתוב בפסוק, ויין ישמח לבב אנוש, זה אין בעיה לשתות. לעומת זאת, דם אומרת התורה, עם זה אל תתעסק, כמיטב יכולתך על ידי מליחה, תוציא, ואז תבשל. למה? כי זה גבורה קיצונית, ואם אתה מכניס לתוך הגוף, אתה משפיע לרעה על ההיבט הרוחני. הארי הקדוש אומר שכשאדם אוכל משהו, הגוף ניזון מהחומר שבמאכל, והנשמה מקבלת את הממד הרוחני שבמאכל. לכן התורה אוסרת עלינו לאכול בעלי חיים טורפים, בעלי חיים מאוסים, כל החרקים האלה שבים, שהיום היצר הרע קרא להם פירות ים, לא נעים לומר מקקים וחרקים, אז אומרים פירות ים, זה נשמע טוב, ויטמינים, יותר נחמד, אם היה כתוב בשלט, מסעדה למקקי ים, לחרקי ים, מי היה נכנס שם? כותבים פירות, עובדים על האנשים, אז הוא אוכל חרקים ולא מרגיש, חושב שהוא אוכל פירות, מדמיין. התורה אומרת, אתה יהודי, אל תאכל דברים כאלה. למה? כי נשמת היהודי, כשהיא אוכלת מאכלים כאלה, היא מקבלת נזק. גוי שאוכל, זה לא מזיק לו, כי במבנה הרוחני שלו אין נזק, אלא אם כן הוא יעבור את התהליך של גיור כהלכה, ברית מילה, טבילה, קבלת מצוות, הוא עובר שינוי מהותי רוחני בפנימיות, ואז גם הוא נכנס למערכת הזו של תרי"ג המצוות. בלי זה, די לו בשבע מצוות. בשכר כמובן בהתאם. מי שעבד עם שבע מצוות מקבל היכל ברמה הזו, מי שעבד עם תרי"ג מצוות מקבל היכל ברמה שלו, לפי הכלים, הכל מותאם זה לזה. נמשיך הלאה. אז הזכרנו שספירת חסד, יש לנו את הלבן שזה הקיצוני, צבע הכסף שהוא באמצע, והכחול תחלת שהוא כבר יותר קרוב לתפארת לחזה. השמאל מתחיל מאדום שזה הקיצוני, גבורה, הגבורה הקיצונית זה אדום, האמצע הזה זהב, לא הרבה יודעים שזהב וכסף, שורשם הרוחני זה חסד וגבורה. לכן יש כאלה מקפידים מאוד שהקלה לא תתקדש בטבעת מזהב אדום, אלא או מכסף או לפחות מזהב לבן. אבל מעדיפים כסף. יש הרבה שנוהגים על פי הקבלה, מקדשים את הקלה בטבעת כסף, אפילו שהיא זולה יותר, אחרי החופה הוא נותן לה גם טבעת זהב. שלא תחשוב שהוא קמצן. אז קונה לה, מקדש אותה מתחת החופה כסף. יש כאלה מקפידים להוציא את כל התכשיטי זהב מהקלה, לפני החופה. כל החתונה יש עליה, אבל כשהיא מגיעה לחופה, היא מסירה את התכשיטים, נותנת לאמא שתשמור. זה לא הלכה ולא חובה. אבל יש המקפידים שבזמן המעמד הזה, שנשמותיהם מתחברים, מה כל העניין הזה של הרי את מקודשת לי בטבעת זו, עם כל החופה והטלית שפורסים מלמעלה, באותה שעה, שני החצאים של הנשמות מתחברים בשורשים. לא הולכים סתם לגור יחד באותו בית, כי מדובר, גבר הוא חצי נשמה, אישה היא חצי נשמה, כך אומר הזוהר בפרשת לך לך, שבעולם הנשמות כל נשמה מורכבת משני חצאים, זכר ונקבה. יורדים לעולם, הם מתפצלים. נותן טבעת לאישה, הרי את מקודשת, הנשמות מתחברות בשורשים, אחר כך יש לזה השלכה גם בעולם הזה לקשר שביניהם. אבל קודם כל זה מתחיל בחיבור הרוחני העליון. אז יש שמקפידים שבאותה שעה נשגבת וגבוהה, לא להיות עם תכשיטי זהב, אבל כאמור זה לא הלכה, אין עם זה שום בעיה להיות גם עם זהב. רק מי שרוצה להקפיד ברמות האלה. נעבור הלאה. החזה שבאמצע, ספירת תפארת, צבעה צהוב. שוב גם כאן, אם נחזור לרגע למה שפתחנו בתחילת ההרצאה, שצבעי היסוד הם אדום, כחול וצהוב, אז הנה אנחנו רואים את זה כאן בדיוק במרכז, שיש את הכחול, האדום והצהוב. הלבן ראינו כבר שיש לבן גבוה מאוד שזה כתר, ויש לבן ברמה הנמוכה יותר שזה שייך לחסד. זוג הרגליים, נצח והוד. רגל ימין נצח, זהו תחלת פלוס ורוד נוטה ללבן, וההוד הוא ורוד פלוס תחלת נוטה לאדום. במבנה שראינו קודם של הספירות, כולם שמו לב לצינורות שבעצם יוצרים את החיבור הזה שבין כולם, כי בעצם נצח מקבל גם מחסד, גם מתפארת, גם מגבורה, הוא מחובר לכולם, גם הוד, אבל זה פועל בו יותר החסד וזה פועל בו יותר הגבורה. מקום הברית, זוהי ספירת יסוד, לכן על יוסף הצדיק יש את שבע האושפיזין,
נכון? והם גם כנגד שבע הספירות. יוסף כנגד ספירת יסוד. שמר על הברית. לכן כתוב בפסוק, וצדיק יסוד עולם. זה יוסף הצדיק. מי ששומר על הברית נקרא בשם צדיק. הפיתוי הכי גדול שיש לאדם, היצר הכי גדול, זה בעניין הזה של שמירת הברית. מצד שני, שכרו גם כן גדול ועצום, כל הדרגות של הקדושה והעלייה הרוחנית, הכל תלוי בשמירת העיניים ושמירת הברית. מה הצבע של ספירת יסוד? כתום. כתום, כידוע, זה צבע משולב בין האדום לבין הצהוב. גם לזה יש השלכה בריאותית. כשאדם מסתכל בכתום, נראה את זה בהמשך. והספירה האחרונה, ספירת מלכות. מלכות זהו אדום כהה, נוטה לשחור. בטבלה שלפנינו, אנחנו יכולים לראות את המקורות. אלה הם המקורות בדברי הרמ"ק, אבל הזכרתי כבר לפני כן, כשעברנו על התרשים, אז נתקדם הלאה. נראה כעת דבר מעניין. בעולם הטבע אנחנו רואים את שבעת הצבעים האלה בקשת. כאשר יורד גשם, והשמש נראית גם היא מבעד העבים, כשמסתכלים מזווית מסוימת, ניתן לראות את הקשת. מה פשר הקשת הזו? בתורה כתוב, שמה מבול והלאה, אומר הקדוש ברוך הוא, את קשתי נתתי בענן, כשהוא נשבע שיותר לא יביא מבול על הארץ, הוא אומר שהקשת תהיה לאות ברית. כלומר, בזמנים שאני כועס על העולם, ואני שוקל בדעתי אם להביא שוב מבול, אני מראה לכם את הקשת, שתדעו שמצד האמת אני צריך לרדת מבול, ואני, בגלל שנשבעתי והבטחתי, לא מוריד את המבול. כלומר, זה נועד לעורר אותנו לחשבון נפש, לבדוק את המעשים שלנו שהאנושות נמצאת במצב לא כל כך טוב. אמנם הקשת זה עניין טבעי לחלוטין, כמו שהזכרנו קודם, שיש את השבירה של קרני השמש בגשם שיורד, אבל התורה אומרת שמדוע דווקא בשעה כזו נוצר מצב וצירופים טבעיים שיהיה ניתן לראות את הקשת? כי יש פה מסר מלמעלה. בקשת הצבעים, כשמתבוננים, צריכים להבין מדוע אלוקים בחר דווקא בסמל הזה. למה כשהוא כועס מראה לנו דווקא את הסמל הזה? בגמרא כתוב כשרבי שמעון בר יוחאי רצה לדעת עם רבי יהושע בן לוי ברמה רוחנית גבוהה, שאל אותו, האם נראתה הקשת בימיך? האם כל החיים שהיית בעולם הזה, האם הקשת נראתה? כי אם לא נראתה, זה אומר שהזכות שלך מגנה על הדור. אבל אם היא נראתה, זה אומר שאתה לא ברמה המתוקנת והמושלמת. והגמרא אומרת הוא אמר לו שכן, נראתה הקשת. והגמרא אומרת שזה לא נכון, הוא רק מתוך הענבה שלו אמר שנראתה. ולאמיתו של דבר, לא נראתה הקשת כל ימיו של רבי יהושע בן לוי. אחד הדברים שמותר לשנות מהאמת, זה מפני ענבה. אדם שלא רוצה להתגאות, מותר לו לשנות. אלא אם כן שואלים אותו כדי לדעת להיעזר בו, אם אתה מבין בזה, שלא יהיה ענב פתאום. רוצים את העזרה שלך, אז תגיד שכן. אבל מדוע הקשת נראית דווקא בצורה כזו? נראה כעת, זוהי תמונה שצולמה, אבל נראה כעת ניתוח יותר מפורט של צבעי הקשת. מה בעצם אנחנו רואים כאן? למעלה אדום, וזה הולך ויורד עד הסגול. אדום, ראינו שזה הצבע הכי קשה, זה גבורה. והסגול זה הצבע הכי גבוה של ספירת חוכמה. מה המסר שהקדוש ברוך הוא מראה לנו בקשת? הוא אומר, תדעו לכם, שבאמת הייתה צריכה לפעול כעת מידת הגבורה ולהוריד מבול לעולם. אבל אני הולך ומרקח את הזעם ואת הכעס, אחרון אף שיש מלמעלה, ואני הופך את זה לחסד עד שאני מביא את זה לסגול, שזה בעצם מערכת של הגנה ושמירה על האנושות. כך מסבירים המקובלים שזו הסיבה שהקדוש ברוך הוא בחר דווקא בקשת. כשהיינו בכיתה א', לא שאלנו למה דווקא קשת. כתוב בתורה שזה הסימן שאלוקים נתן, בסדר. המקובלים מסבירים את העומק שבדברים, שהצבעים מראים על ההשתלשלות, על הריכוך של הדינים, עד הפיכתם למצב של נתינה ללא גבולות לעם ישראל, שסגול זה דבר, צבע מאוד גבוה ונדיר. אבל למה דווקא קשת? למה לא מרובע, ישר, עגול? אז שוב, בטבע יש הסברים. על פי הטבע, הקשת באמת היא עגולה, רק היא נראית לנו כחצויה, כמו קשת. אבל בצורה שהיא נראית לנו, כמו קשת, גם כאן יש מסר מעניין עד כמה הקדוש ברוך הוא אוהב את בני האדם. אדם שיורה בקשת, הוא מחזיק את הקשת אל עבר הצד השני, נכון? אם הוא מנסה לראות במישהו, אז המטר נמצא כאן, והקשת נמצאת לכיוון האדם שיורים בו, נכון? הקשת הזו כשהיא נראית, לאחן החץ מופנה, כביכול חס ושלום, כלפי מעלה. הקדוש ברוך הוא אומר, מצד האמת, אני הייתי צריך לתת את החץ בכם, אבל אני לוקח את זה לעצמי. אני הופך את הכל, את כל הדינים אני לוקח אליי,
אני מחפה עליכם, שומר עליכם, מגן עליכם, כדי שאתם לא תיפגעו. זה מסר שמסתתר מאחורי הקשת על פי תורת הסוד. צבע שעדיין לא דיברנו עליו כראוי, הצבע השחור, שהוא לא מופיע בקשת הצבעים. הזכרנו כבר שהשחור הוא צבע שבולע וסופג את הכל. במבנה הזה של עשר הספירות, בתורת הסוד, ספירת מלכות שהיא הכי תחתונה, הכי למטה, גם בגוף האדם היא זו שכמו שהזכרנו, הילודה של הדור הבא, גם במבנה העולמות העליונים, כל עולם עשוי על פי עשר ספירות, וממנו משתלשל עולם שגם הוא בצורתו. אבל מאיפה הוא יורד העולם שנובע ממנו? מספירת מלכות, ספירה התחתונה, משם יוצא העולם שמתחתיו, ושוב מהמלכות של זה יורד שוב עולם אחר שנמצא למטה. אבל במבנה עצמו של עשר הספירות, על מלכות נאמר הפסוק, רגליה יורדות מוות. מה פירוש רגליה יורדות מוות? כמו האות קוף, יש אות ה' וקוף. האות קוף מאוד דומה לה'. בעברית מקורית אומרים קוף, לא אומרים קוף. היום רגילים לומר קוף, אבל זה שיבוש. בעברית המקורית יש אות קוף, אין אות קוף. היא מאוד דומה לה'. האות ה' מבטאת את האלוקים, את שם הוויה. האות קוף יש לה צד חיובי וצד שלילי, כמו כל אות שיש לה שני צדדים. הצד השלילי של האות קוף זה היצר הרע, הסיטרא אחרא, כל הכוחות השליליים שבבריאה. לכן הוא נקרא קוף, הוא דומה להי, אבל יש לו רגל שיורדת למטה. לאיפה היא יורדת? לתהום. למקום של כל הסיטרא אחרא, מתחת ספירת מלכות, שזה האות ה' האחרונה, יש צבע שחור. שוב, על פי המשל, השחור נמצא הכי למטה, הוא לא נכנס לעשר הספירות, כי הוא בעצם שייך מחוץ למבנה. כמו שיש את כתר למעלה שהוא לבן ומאיר בעוצמות אדירות שהוא מחוץ לגוף, יש שחור שהוא הכי למטה. והשחור הזה זה הסיטרא אחרא, כל הכוחות של היצר הרע והשטן, הגמרא אומרת, הוא יצר הרע, הוא שטן, הוא מלאך המוות. יצר הרע זה מלאך שמכניס מחשבות שליליות לאדם, אם הוא מכשיל אותו בעבירה, עולה ומקטרג עליו, ואחר כך הוא זה שיורד ומזיק לו. בעיות בריאות, פרנסה, מוות, צרות, הוא זה שאחראי על כל התיק של כל הצרות האלה. השחור זה הצבע שמייצג אותו. לכן השחור הוא צבע בעולם הזה, הרי הרמ"א כבר אמר שכל הצבעים הם משל למה שקורה בעולמות העליונים. הצבע השחור בעולם הזה הוא צבע שסופג לתוכו ולא נותן שום דבר לאחרים. כי כוחות הלקיחה בלי נתינה בכלל, זה שייך ליצר הרע. אדם שהוא רק מקבל ולא נותן, למשל, הים הכי נמוך בעולם, זהו ים המלח. הוא רק מקבל ולא נותן. איך רגילים, מה השם הנוסף של ים המלח? ים המוות. למה קוראים לו ים המוות? מי שמקבל ולא נותן זה מוות. הוא לא יודע לתת לאחרים. אז יש סיבות טבעיות, בגלל המלח, אין שם חיים, אין דגים, אבל אחרי הכל, כל הדברים האלה הולכים ביחד. וזה בעצם היצר הרע, שהוא מנסה להכשיל את האדם, רק להזיק לו, רק לקחת ממנו, לא לתת לו שום דבר. רבי חיים מוולוז'ין כותב בספר נפש החיים, מדוע כשהאדם חוטא, נלקח ממנו השפע שהיה מגיע לו. הוא אומר, כל עבירה שהאדם עושה, אפילו בדיבור, מנבל את הפה, מדבר דיבור לא נקי, עשה מעשה שאסור לעשות. מבחינה רוחנית, הוא יוצר משחית בעולם. מה שקוראים מלאכי חבלה. במצוות שהוא עושה, עושה חסד, תפילין, שבת, כל מצווה שהוא עושה, הוא בורא מלאך רוחני, כלומר כוח רוחני, מה זה מלאך? זה שליח. כוח רוחני, שיש לו את השפע שלו מכל הספירות הטובות, הוא מקבל את השפע שלו כי הוא נמצא במקום הטוב. אבל כשהוא בורא כוח בצד השלילי, שם למטה, מתחת ספירת מלכות של רגלי היורדות מוות, שם למטה אין לאותו יצור שנברא מהיכן לקבל מזון. כי שם אין כלום, הכל שקר, כל היצר הרע זה דמיון, הכל שקר, אין שם כלום. המבנה שייך כאן למבנה שרואים לפנינו, אבל למטה אין כלום. מהיכן יקבל אותו יצור את פרנסתו? הוא מתחבר לצינור שפע של אותו אדם, הרי אתה בראת אותי, אתה אבא שלי, אתה צריך לפרנס אותי. אז הוא מתחבר לשפע שצריך לרדת אליו, והוא יונק ממנו. מה קורה כשיש לך צינור מים לבית, והשכנים מתחברים וגונבים מים? מה אתה מגלה אצלך בבית? הזרם פחת. אין שפע של מים כמו לפני, כי יש למעלה מי שלוקח. כשהאדם חוטא, יש מי שלוקח את השפע שלו בדרך. וממילא אליו אין הרבה שפע. פתאום יש לו בעיות בריאות, בעיות פרנסה, כל מיני צרות. זה קשור לעניין הזה. איך מבטלים את אותם משחיתים? אומר רבי חיים מוולוז'ין, על ידי איסורים שהאדם מקבל, ואז האיסורים מנקים אותו ומטהרים אותו מכל הטפילים האלה שנדבקו, או על ידי שהוא מתחרט על מה שהוא עשה. מה שמוגדר תשובה ביהדות, חרטה לעבר, קבלה לעתיד, וידוי בפה, מתחרט על מה שהיה, מקבל לו לעשות את זה יותר, מתוודה בפיו לפני בורא עולם, טעיתי, אני לא רוצה לעשות, ומפסיק עם זה באמת.
אז אותו מלאך, אותו משחית, מתבטל מהעולם. על כל פנים, זה המשמעות של השחור מול הלבן. רק השאלה הגדולה היא, אם השחור כל כך גרוע, מדוע התפילין, יש הלכה שהתפילין צריכים להיות דווקא בצבע שחור. מדוע זה כך? בהמשך נראה את הקשר לתפילין בעניין הזה. אבל בואו נראה לרגע את הבגדים של הכהן גדול. שוב, כשהיינו ילדים, הבנו שבמקרה אלה הבגדים, בגדים יפים, מרשימים, אבל שוב, אם נעבור כעת לסוד הצבעים, על גופו הוא לובש לבן, שזה שייך לכתר וחסד. כל גופו מכוסה בלבן מבפנים. על זה תחלת, שזה גם שייך לחסד. ואז בא האפוד, שהוא מורכב, כל חוט מהחוטים שהיו אורגים באפוד, כל חוט היה תבוי מחוט לבן, זה שש, שש זה פשטן לבן, מלבד זאת היה שם חוט תחלת, צמר בצבע תחלת, ארגמן, תולעת שני וחוט זהב. את כל זה היו טובים ביחד, ויוצרים חוט שלם שהוא מורכב מכל אלה. אומר הרמק, זה לא לחינם. כל אלה זה עניין של חסדים או גבורות על פי כל הסודות האלה, זה היה בגדי הכהן גדול, וכשהיה על ליבו ה-12 אבני החושן, שוב גם ראשו מכוסה בלבן מלבד הציץ שהוא זהב, כל פרט ופרט יש כאן את הסודות הפנימיים שלו. יהודי מניח תפילין. אנחנו כבר שמים לב לצבעים, גופו מכוסה בלבן, אבל יש לו כמין כתר על הראש, והכתר הזה חייב להיות דווקא בצבע שחור. על פי תורת הסוד, לכל דבר יש צד חיובי וצד שלילי. לשחור יש תכונה שהוא סופג אליו, נכון? הוא מושך אליו את הכל והוא לא מחזיר כלום. כך זה בממד הגשמי. כשרוצים ליצור קולטים בדוד שמש, אז צובעים בשחור כדי שכל קרני השמש יספגו. זו הסיבה שהתפילין צריכים להיות דווקא בצבע שחור. כי כמו שבחלק הרדוד יותר, השחור קולט את כל הצבעים אליו ולא מחזיר כלום, גם בממד הרוחני, כשאדם מניח תפילין, השחור קולט את האור הרוחני הזה של אור האינסוף ומזרים אל תוך הנשמה. דבר שהוכח היום גם במחקרים מדעיים, שכשיהודי מניח תפילין כהלכה, צבע ההילה שלו משתנה, אם היה בצבע צהוב, מתעלה לרמות גבוהות יותר, עד הסגול אפילו. גם שם, מי שמכיר את ההילות, עכשיו לפי המבנה שראינו, יוכל להבין מדוע אדום נחשב למטה יותר, יש למעלה מזה צהוב, כחול, תכלת, עד הסגול שהוא הגבוה ביותר. לבן, דרך אגב, נדיר מאוד לראות לבן בצילומי הילות. יש מצלמות הילות שמצלמות, באתר הילה זה אור רוחני שעוטף את האדם מבחוץ. איך ההילה מתקשרת לתורה? הארי מצפת כותב, הארי הקדוש המפורסם, הוא כותב על הפסוק, אך בצלם מתהלך איש, שמלבד הרובד הרוחני שנמצא, הנשמה שנמצאת בפנים, ישנה מעטפת, מה שהמדענים קוראים הילה, המקובלים קוראים בשם צלם. והוא אומר שהצלם עצמו יש לו רבדים, עד שיפוח היום ונסו הצללים, 30 יום לפני שהאדם נפטר, הצלם מסתלק ממנו, כלומר כבר הוא בלי הילה. אז זה מההיבט של תורת הקבלה. צבע ההילה משתנה מאדם לאדם בהתאם לרמתו הרוחנית. הוכח היום שכאשר יהודי מניח תפילין, אריק נווה, שפיזיקאי ידוע, שהיה כאן גם כמה פעמים, הוא הוכיח במחקרים שלו שכשיהודי מניח תפילין, צבע ההילה שלו משתנה לצבע גבוה, כל אחד לפי דרגתו, עד כדי מצב של צבע סגול. ישנה תמונה נדירה של הרב מרדכי אליהו עם הילה לבנה, אפילו בלי תפילין. הוא לומד תורה, ובזמן הלימוד צבע ההילה שלו ישתנה לצבע לבן, זה מראה על רוחניות ברמות בלתי נתפסות, שאפשר להגיע לצבע לבן, שזה ספירת כתר ברמות הגבוהות. אבל בדרך כלל לכל היותר ניתן להגיע לסגול על ידי תפילין, יש כאלה תפילין ולימוד תורה, כל אחד לפי עניינו. כשיהודי מניח תפילין, הוא מתחבר לאור האין סוף. הגוף הרי הוא רק לבוש, הנשמה שבפנים זה האדם האמיתי. כשהוא מניח תפילין על הראש כנגד המוח, וצריך להיות דווקא על המוח, אם זה יורד על המצח, הוא לא יצא ידי חובה. על פי ההלכה, צריך להיזהר שהתפילין יסתיימו בסוף שורשי השיער. אם יש לו בלורית, צריך לבדוק איפה סוף שורשי השיער. מכאן והלאה התפילין צריכים להיות על המוח. כמו בחשמל, אתה רוצה שיהיה חיבור, שהמכונה תעבוד, צריך שהמגע יהיה בנקודות המדויקות. אדם שאין לו שערות בראש, אז עד המקום שהיה צריך להיות לו שיער, מניח את התפילין דווקא במקום הזה. המוח זה מקום המחשבות.
השריר הוא מקום הכוח, והלב מקום הרגשות. כשהוא מניח על הזרוע, על השריר, ומתה כנגד הלב, על החצי התחתון של השריר, ומתה כנגד הלב, וכורך את הקריחות האלה, שוב, מי שידמה את זה למערכות חשמליות, אפשר קצת היום להבין מה שפעם היה קשה יותר להבין, הוא מתחבר לאור האינסוף. כשיש לאדם מסך בבית, הכל מטושטש. מחבר אנטנה, פתאום את כל העולם אתה יכול להכניס לתוך המסך. כך בדיוק, כשיהודי מניח תפילין, האלוקים לימד אותנו איך ליצור את הכלי הזה. תפילין של ראש, יש בהם ארבע תאים. כל תא עם פרשה אחרת, שזה מכוון כנגד חלק אחר של המוח. בתפילין של יד, כל הפרשיות מגולגלות בתוך תא אחד. יש הרבה מה להרחיב בתפילין, אבל זה לא הנושא כעת. מי ששם לב, כשמניח את התפילין, יש לו יציאה לחסד וגבורה, נכון? יש את הרצועות האלה שיוצאות לימין ושמאל, אבל זה כעת נמצא היכן בחלק של הראש, שזה שייך לגר, ג' הספירות הראשונות. אחר כך שתי הרצועות יורדות גם לגוף, שאלה הספירות התחתונות יותר. איזו רצועה יותר ארוכה, ימין או שמאל? ימין. כשקושרים את התפילין, פעם מישהו בא אליי, אמר שקשרו לו את זה שלא כראוי, ביקש לתקן לו, כי האחד יותר ארוך מהשני. הסברתי לו שזה לא בטעות, כך צריך להיות, שרצועת ימין תהיה ארוכה יותר מרצועת שמאל. על פי הקבלה זה הולך כך, למעלה יש את השפע שיורד, מאחורה העורף, וראית את אחוריי ופניי לא יראו, נרמז הסוד של קשר של תפילין, יש שם קשר כשהרצועות מתחברות, החסד והגבורה מתערבבים שם, ואחר כך שוב הם יורדים לעולם. זה מסמל שהשורש של הכל שאלוקים נותן לאדם זה רק שפע טוב. יש מקום שהוא מסתיר את זה ממנו. זה, וראית את אחוריי ופניי לא יראו, שם במקום של הקשר, החסד והגבורה מתערבבים. ואז לעולם הזה, לעולם הגשמי, זה העולם הרוחני, הראש זה העולם היותר רוחני, זה יורד לעולם הגשמי, חסד יותר מגבורה. כשאדם מניח תפילין, מוריד על עצמו את השפע הגדול הזה, המקובלים אומרים שאפילו בעבודה הוא יעשה פחות טעויות. אדם שהניח תפילין, אפילו 5 דקות כל בוקר, מי שזוכה שעה, בית כנסת, עם תפילה, עם קדיש, קדושה, אמנים, כל אמן זה שווה הון. אמר פעם מישהו שלמד קצת את הפנימיות, מה הסוד של אמן, רק אמן, שמעו ברכה, ענו אמן. מה השכר שהוא מקבל על זה, מה המשמעות של האמן? אז הוא אמר שאמן, ראשי תיבות, אני מיליונר נהייתי. הוא צודק כנראה, יש בזה, כשלומדים מה מסתתר מאחורי, זה ממש כך. ועוד גם מיליארדר, אתה רוצה מיליארדר גם אפשר. על כל פנים, כשיהודי בבוקר, אפילו אם נניח הוא לא רגיל להתפלל כל יום, אבל הוא אומר, 5 דקות אני יכול להרשות לעצמי, להניח תפילין, לקרוא קריאת שמע ולהוריד. אין לו מושג כמה שפע הוא מביא על עצמו. יש לו את הטלית, שזה הלבן, שעל פי הפשט זה גלימת מלכות. איך יהודי יזכור שהוא בן מלך? אתה קם בבוקר, לפני שאתה הולך לעבודה, תלבש בגדי מלכות. לובש גלימה של מלכות, מניח כתר על הראש, עכשיו תוריד, תלך לעבודה. זה בפשט. אבל בסוד, הדברים הרבה יותר עמוקים, כי יש כאן השפעות רוחניות. אם לא יש השפעות רוחניות, לא צריך לשים בפנים את כל המערכות המורכבות האלה. יש כאלה מקפידים, על פי תורת הקבלה, שבתלית אפילו לא יהיו פסים שחורים, אלא התלית כולה תהיה לבנה. יש שלא מקפידים. אין עם זה בעיה, התלית יכולה להיות בכל מיני צבעים. אבל יש מקפידים שהיא תהיה דווקא לבנה. עצם העובדה שהוא לובש לבן, זה כבר טוב. אבל הלבן הזה הוא שייך רק לחסד. מה הופך את התלית להיות כתר ולא רק חסד? אלה הציציות שיש בצדדים. ידוע שהמספר 7 מבטא את הרוחניות שבתוך הגשמיות. דיברנו על כאן כך באחת ההרצאות בעבר. 6 זה חומר, שהוא התלת ממד. יש לך את האורך, רוחב וגובה. אז אלה 2 צדדים ועוד 2 צדדים וגובה. 6 מבטא את החומר. 7, כמו במגן דוד, הממד השביעי, הרוחניות שבפנים, כמו הנשמה שבתוך הגוף. 8 זה מעל הטבע. בתלית יש לנו מארבעת הצדדים, יש לנו 8 חוטים. כשבית המקדש היה קיים, חוט אחד היה בתחלת, לא לחינם היה בתחלת דווקא. התחלת והלבן, כשמתחברים יחד, היו נותנים את השפע הגדול. זה הופך את התלית לספירת כתר. הוא נעטף בספירת כתר, הוא הופך להיות מעל הטבע. לכן הגמרא אומרת שאדם שלובש ציצית, אפילו מתחת הבגדים, שאגב חשוב לציין, יש כאלה שלא לובשים ציצית כי הם הולכים בלי כיפה. הוא רוצה ציצית, אבל הוא אומר, אני לא רוצה שידעו שאני מתחזק, אז הוא הולך בלי כיפה, אז גם ציצית לא. זה לא נכון. אפשר ללכת עם ציצית, אפילו אחד שאין לו כיפה, חבל שלא. אבל הציצית לא קשורה, לא קשורה לכיפה. יכול מתחת הבגדים, מכניס את הציצית פנימה, ומרוויח את השמירה וההגנה ואת המצווה בכל רגע ורגע שהוא הולך עם הציצית. יש לו את המערך כמו שכפץ רוחני שמגן עליו ושומר עליו, גם מקיים מצווה כל רגע, וגם יש בזה את העניין של השמירה מעל הטבע. המקובלים מרחיבים בזה מה הסוד של הציצית, שזה מעל הטבע. כשחרב בית המקדש,
הגמרא אומרת שהחילזון שממנו היו מפיקים את התכלת נגנז עד שיבוא משיח. מאחר והצבע השחור סופג לתוכו את הצבעים השונים, הוא מסמל התכנסות פנימית. כל מקבלי ההחלטות החשובות בעולם, כמו שופטים למשל, ראשי ממשלות, עורכי דין, כל מיני אנשים שמתעסקים עם נושאים שצריך בהם יישוב דעת ושיקול דעת ולא להיסחף אחרי כל מה שמסביב, לובשים שחור. השופטים לובשים אפילו גלימות שחורות, מכוסים כולם מלבד החולצה, מכוסים כולם בשחור. למה? כי למשל במערכת המשפט, שופט צריך לדעת להיות מרוכז. אסור לו להיות בקלות ראש באותה שעה. אם הוא עושה צחוק ובא עם אווירה של קלות ראש, גם אם הוא אדם מאוד שמח, אבל הוא יכול לחרוץ דינים לחיים ולמוות שלא כדין. כלומר, השחור משרה אווירה של התבוננות. תהיה מרוכז בעצמך, תתבונן בדברים. זו השפעה פסיכולוגית של השחור על נפש האדם, כי הכל נובע שוב מאותו שורש, מאותו עניין. יש לזה חיובי, יש לזה שלילי. זו גם הסיבה למה שהרבה שואלים, מדוע בחורי ישיבות מתלבשים בשחור? אז אמנם זה התחיל מדורות קדומים, אבל היום, בזמן שכבר לבושים בצבע הזה, הצבע הזה משרה אווירה, לא מחליפים את זה לצבעים אחרים, שוב, אווירה של ריכוז באמת, במה שצריך לחיות, לא להיסחף אחרי, כמו שבצבא יש מדים אחידים לכולם, יש מדים אחידים כדי שהם מרוכזים בעבודה שלהם, במלאכה שלהם, ודווקא שחור ולא אדום או כחול או ירוק או צהוב, כי שוב, השחור נותן אווירה של יישוב הדעת, של ריכוז במה שאתה עושה. וכמובן שהחיים הם הדברים הכי חשובים, צריך להיות מרוכזים בחיים, מרוכזים בלימוד, זה בעצם מה שנותן את הסיבה. פעם מישהו דיבר איתי, ותוך כדי דיבר על החרדים, הוא כינה אותם בשם השחורים. ושמעתי ככה נימה של זלזול בדיבור שלו. שאלתי אותו, בחור ישיבה שהולך עם חליפה שחורה, הוא שחור יותר מהשופט שהולך עם גלימה עד הרצפה? למה לזה אתה קורא שחורים בדרך של לעג וזלזול, ולמערכת המשפט אתה לא קורא בשם שחורים? אלא מה? לא שמים לב. הם נסחפים אחר האווירה, שלפעמים יש כל מיני אנשים שמתנגדים לתורה ולמצוות. אמנם יש כאלה שאשמים בזה. יש בעולם הדתי כאלה שמקצינים יותר מדי בהתנהגות שלהם, שלא על פי דרכה של תורה, ונוקטים בשיטות של אלימות ושריפת פחי השפעה והשלחת אבנים, וכל מיני דברים שהם לא לפי דרכה של תורה. והמיעוט השולי הזה מוציא שם רע על כל עולם התורה. זה נותן לאנשים תחושה כאילו שהתורה מחנכת להתנהג בצורה כזו, בזמן שהעולם החרדי עצמו מוקיע אותם. גדולי הרבנים יצאו נגדם, אבל מה לעשות, זו האווירה שהם יוצרים. נחזור לעניין. גם בספר תורה יש לנו אותיות שחורות, וכתוב שהאריזל אומר שחשוב מאוד כשפותחים את הספר תורה בבית הכנסת, כדאי שכל אדם יסתכל באותיות של הספר תורה. שיהיה קרוב, שלא יהיה רחוק. שיהיה קרוב יוכל לראות, כי הוא מקבל אור גדול מאותם אותיות באותה שעה. זאת אומרת, רואים שגם השחור יש לו צד חיובי. עד כאן דיברנו על היסודות שבתורת הקבלה, במה שנוגע לצבעים ולספירות. כעת נעבור להשפעת הצבעים על נפש האדם, הן מהצד הבריאותי, בריאות הנפש, והן מהצד של בריאות הגוף. גם על כך כותב הרמ"ק, כי מהגוונים הנראים לעיניים, או המצטיירים בשכל, הוא מחדש כאן חידוש גדול בענייני רפואה. בין אם אתה רואה צבע בעין, ואם אתה כעת זקוק לצבע מסוים כדי לקבל את ההשפעה של אותו צבע, אבל אין את הצבע הזה בסביבה. הוא אומר, אתה יכול לעצום את העיניים, ולדמיין בשכל את אותו צבע, זה גם משפיע. זה מה שהוא אומר, כי מהגוונים הנראים לעיניים, או שאתה רואה את זה בעין, או המצטיירים בשכל, אפילו אתה רק מדמיין, זה גם יכול להשפיע עליך. זה כמו שאדם שעוצם את העיניים וחולם על לימון, יכול פתאום להרגיש שהפה שלו מפריש, כאילו שהוא פתאום מרגיש חמיצות בפה. כאילו הוא טעם משהו חמוץ. הדמיון, הנפש מאוד משפיעה על הגוף. מהגוונים הנראים לעיניים או המצטיירים בשכל, התפעל הרוחני. מה זה התפעל? יושפע. האדם יכול להשפיע על הממד הרוחני. והנפש תעורר לרוח. יש נפש, רוח, נשמה. אז הוא חושב במוח, הנפש מתחילה לעבוד. ואז ההשפעה מהנפש באה לרוח. והרוח לנשמה, זה עולה דרגה גבוהה יותר. והנשמה ממציאות למציאות, פה הוא מדבר על הרבדים היותר בדקויות, יותר פנימיים, עד שתתעלה אל מקום יניקתה. עולה מדרגה לדרגה, מבחינה רוחנית, עד למעלה. כאן דילגתי על קטע בגלל האריכות שם.
והוא אומר, באודם ויושפע אליה האדום. כלומר, אם הוא מרוכז באדום, חושב על אדום, אז זה משפיע על הנפש באדום. וכן אם לובן, לובן. כעת בואו נראה, נעבור כאן במסך שלפנינו, נתבונן בכמה צבעים, וכל אחד יוכל להרגיש על עצמו איזו תחושה הצבע הזה נותן. לפנינו כאן צבע אדום. מה התחושה שמיד כל אדם מרגיש בתוכו? נניח יסגרו אותו בחדר אדום. הוא מיד מרגיש שהצבע הזה מחמם, מציס, מרגיז, יוצר מתח נפשי. השור. ומגביר לחץ דם. השור עיוור צבעים, אז זה לא משנה. זה שעושים אדום זה בשביל שאנשים יתרשמו, לא בשביל השור. האדום כאמור מחמם, מציס, יוצר מתח נפשי, ואפילו מגביר את לחץ הדם. כלומר, אדם שסובל מלחץ דם נמוך, יש באדום גם מעלות. שישב ויתבונן בצבע האדום, זה דבר שיכול לעזור לו להגביר את הלחץ דם. לכן, בגלל הכוח החזק הזה שנמצא באדום, יש למעט בו גם בפריטי לבוש וגם בריהוט. אם יש פס אדום על צבעים אחרים, זה יוצר אווירה סבירה. אבל כאשר הכל אדום, זה צבע תוסס, מפריע ומציק. הצבע הכחול, לעומת האדום, הוא צבע מקרר ומרגיע. כל אדם, אפילו בלי המחקרים, יכול להרגיש על עצמו. מקרר, מרגיע, מפיג מתח נפשי, מפיג מחשבות מציקות ומוריד לחץ דם. יש אנשים שכשמרגישים מצוקה פנימית, מחשבות שמפריעות להם, לאיפה הם הולכים? הולכים לים. יושבים שם בחוף, מסתכלים על הגלים, מרימים עיניים לשמיים ונרגעים. מדוע זה כך? הם לא יודעים שזה קשור לספירות שראינו קודם. כל מה שיש בעולם קשור למערכות הרוחניות העליונות. האדום ששורשו בגבורה נותן גבורות לאדם, נותן לו מחשבות, נותן לו לחצים. הכחול שבא מספירת חסד, חסד זה רוגע, זה שלווה, זה פינוק של אמא, זה נתינה, אז הוא הופך להיות רגוע על ידי ההסתכלות בכחול, וכמו שראינו שהרמק מחדש, שאפילו דמיון של כחול יכול להשפיע. כלומר, אדם יכול להיות בזמנים לחוצים, הוא במשרד, אבל הוא יכול לעצום עיניים, לנעול את הדלת, ולדמיין שהוא יושב כעת על חוף הים, והוא רואה גלים לפניו. הוא רואה את הים, הוא רואה שמי תכלת. הדמיון לבד יכול להרגיע אותו, הוא ירגיש שהמתח הנפשי שלו מתפוגג. הצבע הצהוב מיד נותן תחושה של אור ושמחה. הצבע הצהוב מאיר את הנפש, מאזן רגשות, מעלה חיוך ומביא שמחה. אדם שהוא עצוב שיחפש להסתכל על אור צהוב, על מקום שהוא צבוע בצבע צהוב. מי ששם לב, ישנו תרשים כזה, סמל, שקראו לו בשם סמיילי, נכון? התפרסם בכל העולם. חיוך. עשו אותו בצהוב. אם היו עושים אותו בכחול או באדום, הוא היה מצליח, אנשים היו מתחברים אליו כמו בצהוב? לא היו מתחברים לזה. דווקא לצהוב. שמש, תמיד מציירים אותה מחייכת. תירח לא. כי האור, בנפש האדם, גם מי שלא למד את היסודות של הדברים, אבל הוא מרגיש בתת ההכרה, שאור וצהוב זה שייך לשמחה, לחיוך, לאושר. לכן הצבע הצהוב מעניק לנפש את האווירה הנפלאה הזו. וגם כאן כדאי להזכיר, צהוב, שוב אם נחבר את זה לספירות, מה זה צהוב? ספירת תפארת. נכון, ראינו קודם שצהוב זה תפארת. תפארת זה מיזוג. גבורה זה אדום קיצוני. חסד זה הלבן הקיצוני או הכחול. והצהוב הוא באמצע ספירת תפארת שממזגת. הצבע הירוק כקרתי וכעשבים. כך לשונו של הרמק בפרדס רימונים. קרתי זה בצל ירוק, יש סוג כזה ממשפחת הבצלים. וכמו צבע, הרי גם הירוק עצמו יש לו כל מיני גוונים. אז ירוק כקרתי וכעשבים מרפא לגוף ולנפש. הירוק משפיע על גוף האדם, גם על הנפש, לחזור למצבו בעת היצירה, להתחדש ולרפא את עצמו. רואים בעולם הטבע, כמו שהזכרנו קודם בשם הרמק, הוא מציין שהפירות בתחילתם כולם ירוקים. כי הכל התחיל מספירת בינה, כל הבריאה התחילה מספירת בינה, הבריאה היותר מורגשת, שצבעה הוא ירוק. הירוק יש לו כוח לטהר, לנקות את המערכות של הגוף, אפילו הסתכלות. בהמשך נראה מה קורה עם הפירות והירקות הירוקים. אבל אפילו הסתכלות לבד, זה דבר שמשפיע על הגוף. להיטהר, להתנקות, גם לנפש. בעולם הטבע, מה הירוק עושה לאוויר? בתהליך הפוטוסינתזה, מטהר את האוויר מהפחמן. אנחנו סופגים חמצן, שזה המזון שלנו,
ופולטים פחמן, שזה בעצם הפסולת. והצמחים, הפוך, מטהרים את האוויר לטובת הבני אדם. כל הירוק שבטבע, הוא סופג את כל הרעלים האלה, את כל הפחמן שהוא לא בריא לבני אדם, והם מוציאים חמצן, מטהרים. אותה פעולה שהם עושים שם, זה מה שהטבע, מה שהצבע הירוק עושה לנפש האדם. הרמק שם מוסיף שגם מהצד השני, מכיוון שבינה שייכת, היא ראש ספירות הגבורה, היא נמצאת מצד שמאל למעלה, אז היא גם שייכת לאיסור קרת. הירוק הקרתי זה גם שייך לקרת. אדם שעובר על איסור קרת, הדין שפוגע בו באיסור קרת הוא גם בא שם מספירת בינה, זה לכאן ולשם. הצבע הכתום מטהר ומנקה רגשות שליליים, מחזק את אהבת הבריות ואת ראיית החיובי שבשונה. כתום ראינו שזוהי ספירת יסוד. מדוע הוא משפיע על האדם לראות את החיובי שבאדם ששונה ממנו? יש, גם אם יש לו איזה כעסים, הכתום עוזר לו לפוגג את הכעסים האלה, להיות יותר סלחן. כי בעצם מה זה כתום? כתום זה שילוב של אדום וצהוב, נכון? הצהוב ראינו שזו ספירת תפארת, הוא נותן אור ושמחה. האדום זה גבורה ודינים. אדם שפגעו בו והוא נושא בליבו כעס על מישהו, הוא צריך גבורה כדי לנקות את עצמו. אבל אדום לבד לא יעזור לו, אדום ירגיז אותו יותר. כשבא הצהוב ונותן לו את השמחה בחיים, יחד עם האדום, נותן את האיזון הזה של הכתום, אז גם הוא נכנס לשמחה וגם מצליח להתגבר על כעסים שיש בתוכו, על טינה שהוא נושא על אחרים. הוא יכול להבליג, יכול לסלוח. כלומר, אדם שכועס על מישהו יכול לשבת במקום כתום, להסתכל על כתום, לאכול תפוזים, לדמיין עניינים כתומים. וזה הדבר שיכול לעזור לו לפוגג את המחשבות האלה. הלבן, נקיות, רוחניות וטוהר, נתינה ללא גבולות, ולכן גם ויתור ואפילו כניעה. כתר ראינו, כתר עליון וספירת חסד, זה שייך לצבע הלבן. ובאמת רואים במציאות, בכל העולם מקובל, כשאדם רוצה להיכנע, עם איזה דגל הוא יוצא? דגל לבן. למה לא אדום? אם היה יוצא עם אדום, היו יורים בו. יוצא עם לבן, מרגישים, יש כאן איזה מסר של טוהר, של ניקיון, של ותרנות, של כניעה. אני מתכוון לומר שאפילו בלי ללמוד את השורשים, רואים בכל העולם שאנשים חשים באינטואיציה האישית שלהם, במה שמסתתר מאחורי הצבעים. זוהי נתינה ללא גבולות, זה בעצם הצבע הלבן, שהוא לא לוקח כלום לעצמו, מחזיר את הכל. הסגול, הצבע הכי גבוה שיש לנו בספירות ששייכות לגוף האדם, ראינו שכתר זה מלמעלה, אבל בתוך הגוף זה מתחיל מסגול, ספירת חוכמה, מחדד מחשבה ומחזק את החיבור לרוחניות. הסגול בעצם מחבר בין גוף האדם לעולמות הרוחניים, ובאמת מי שישים לב, שואלים אנשים, איזה צבע אתה אוהב? כל תשובה שאדם עונה, לפי הצבע שהוא אוהב, אתה יכול להכיר את התכונות שלו. לפי מה שראינו קודם, אתה יכול ללמוד את התכונות של אדם, גם ילדים. מהו הצבע שאתה הכי אוהב? אתה יכול להכיר את התכונות של הילד, של עצמך, של בת זוגתך, לפי הצבעים, כל אדם אוהב צבע אחר. הסגול הוא צבע שלא הרבה יגידו שהם אוהבים. כי קשה מאוד לאנשים להתחבר לרמה המאוד גבוהה הזו. סגול הוא צבע מצוין, מאוד גבוה, אבל רוב האנשים מתחברים לצבעים היותר פשוטים. מי שמתחבר לסגול, זה אומר שבאמת הוא שייך למקום מאוד גבוה, שהוא בתוכו מרגיש את החיבור לספירת חוכמה, שזה בעצם הסגול. יש כתר, שזה מחוץ לגוף, בינה, שזה ראינו קודם, הספירה השלישית, ויש את החוכמה שהיא באמצע. נכון? ספירת חוכמה מחברת בין כתר לבין בינה. שלושתם יחד, יש להם את נקודת הסגול, נכון? נקודה, כמו סגול הפוך. נקודה למעלה ושתי נקודות, חוכמה, בינה וכתר למעלה. הניקוד שייך מאוד לעולם הספירות. כל מי שפותח סידור תפילה יכול לראות בתפילת 18, יש ברוך אתה השם, רופא חולה עמו ישראל. ברוך אתה השם, מברך השנים. אבל כל שם השם של הברכות האלה, אני לא יודע, לא בכל הסידורים, אבל בסידורים של עדות המזרח הקפידו להדפיס את שם הוויה, שם השם, בברכה, עם ניקוד שונה. מי שלא שם לב לזה, יפתח ניקוד, סידור של עדות המזרח, יראה שכל שם השם בניקוד אחר. כי הניקוד שייך לספירה אחרת. כל ניקוד יש לו ספירה אחרת. הסגול הוא שייך לספירת חסד. ניקוד שם הוויה בסגול, זה שייך לספירת חסד. לא פלא שעם ישראל נקרא עם סגולה, כי הוא שייך לסגול, שזה החלק הרוחני, יש דומם, צומע, חי, מדבר, ויש בורא עולם.
מה שמחבר ביניהם, במדבר עצמו יש את הרובד היותר גבוה, זה הקוצו של יוד, שזה עם ישראל, ששייך לעם סגולה, ששוב שייך לאותו עניין. נסיים בצבעים שבעולם הטבע, מההיבט הבריאותי והמציאותי שיש לנו בגוף האדם ובעולם הצומח. זהו תרשים של צינור בגוף האדם, עורק דם עם זרימת כדוריות לבנות וכדוריות אדומות בתוך הגוף. כשלומדים את המבנה של הספירות, מרתק לראות שגם גוף האדם עשוי מעצמות לבנות, מחופה בבשר אדום, שוב חסד וגבורה. הדם עצמו שזורם בעורקים, גם בו יש חסד וגבורה. תפקידם של הכדוריות הלבנות שבדם להעביר מזון וחמצן לכל עברי הגוף, זה פעיל, זה עניין של גבורה. לעומת זאת, הכדוריות הלבנות, מה תפקידם? לחסל את החיידקים שפולשים לגוף. זה בחינה של חסד. לשמור ולהגן. גם בפירות ובירקות, בדיוק אותו דבר. ממש רואים הקבלה שיש בורא אחד לכל. כל הפירות והירקות שצבועים באדום, כמו עגבנייה, פלפל אדום, אבטיח, אשקולית אדומה, תות שדה, רימון, ענבים אדומים וכו', מכילים כמות גדולה של נוגדי חמצון, הם בריאים ללב ומועילים למערכת הדם. גם יין אדום מנקה את הדם בצורה נפלאה. יין שאינו אדום, אין לו את החומרים הנפלאים שיש ביין אדום, ומעניין שבאותו מחקר התפרסם שהיין הישראלי נמצא במקום הראשון בעולם מבחינת הבריאות וניקוי כלי הדם. לעומת זאת, הלבן שבטבע, בעולם הצומח, הוא מבצע בדיוק את הפעילות של הכדוריות הלבנות שבדם. שוב, זה שייך לחסד. בצל, צנון, לפת, שום וכו', מועילים לחיסון הגוף ולהשמדת חיידקים, בפרט השום. איך השום נקרא ברפואה אלטרנטיבית? אנטיביוטיקה טבעית. מחסל חיידקים בצורה נפלאה, שוב רואים את יד ההשגחה העליונה שהכל מחובר זה לזה. נעבור על עוד כמה צבעים. הכתום בעולם הצומח, כמו גזר, דלעת, משמש, מלון כתום, מנגו וכו', מועילים לבריאות האור שצבעו קרוב לכתום, שומרים על רעננות האור ומראהו הצעיר, מסייעים להגנה מנזקי השמש, לריפוי פצעים קלים ופצעי בגרות. הירוק, כרוב, חסה, פטרוזיליה וכו', מסלקים רעלים מגוף האדם, ומעוררים בגוף אנזימים הלוחמים במחלות ממאירות. ראינו גם קודם שהסתכלות בירוק מתארת את הגוף מכל מיני רעלים. גם הכל ממש מקביל אחד לשני לפי השורש העליון. הצהוב בטבע, תירס, שעועי צהובה, פלפל צהוב וכו', מועילים לבריאות העיניים. וצבעם הצהוב דומה לצבע האור, אשר באמצעותו העיניים רואות. נקודה אחרונה לסיום. כל ההרצאה שדיברנו עד עכשיו, היא בסך הכל בטווח הראייה האנושי שזה החלק הזה. ידוע היום שיש תת אדום, אינפרה אדום, ויש אולטרה סגול, העל סגול. אנחנו מוגבלים בראייה מכאן ועד כאן. כלומר, היקום באמת הוא הרבה יותר מכפי שאנחנו רואים. אנחנו בסך הכל מצליחים לקלוט את הקטע הזה, בעוד שהיקום הוא הרבה הרבה, אפילו רק מההיבט של עולם הצבעים, הוא הרבה יותר עמוק ורחב. למשל, הדבורים רואים על סגול. אם דבורה מזמזמת לידינו, אנחנו חושבים שהיא רואה את העולם כמו שאנחנו רואים, שיש כאן כוס ושולחן, זה לא נכון. הדבורה רואה עולם שונה לחלוטין משלנו. היא רואה על סגול, מה שאנחנו לא קולטים היא כן קולטת, היא רואה דברים אחרים. וזה גם נקודה למחשבה לסיום, עד כמה הבריאה מורכבת ועמוקה, ועד כמה לפעמים באים אנשים עם שאלות ומרגישים שהם חכמים יותר מהקדוש ברוך הוא שברא את העולם. והתורה אומרת, אם ריק הוא, מכם. כך נאמר בתורה, שאם זה ריק, אתה מרגיש משהו לא מסתדר, אז אצלנו, הריק הוא אצלנו, אבל לא בבריאה עצמה ובבורא ובתורה עצמה שהיא שלמה ונפלאה. באווירה האופטימית הזאת מן הראוי לסיים, אז שוב תודה רבה לכולם. תודה רבה.